חברים, היום אני הולך לשחק ברול סטאר עם לני. אז בואו נתחיל. אני חושב שאנחנו נתחיל מאוקי ונמשיך עם כל המפות. יש לנו כדור בראולר, תופסים יהלומים, נוקאוט, אזור חם, אוקי בראולר וכל השאר. טוב חבר'ה, בואו לני שם ווילו. אני אשים ריקון, איך קוראים לה? לילי. אז אני אשים רדי, לא, נשים ברי, כדי שאני אוכל לרפות. כן, יאללה חבר'ה. זה די טוב. בבקשה שהרנדום הזה יהיה טוב. כן, שהרנדום שאיתנו. דביר בן חמו. אין לי מושג מה זה אומר. אלכס, יש איתנו יוקרה 2 עם מורטי. נראה לי הוא ישראלי. כן, אני חושב גם. דרבי בן חמו. אוקיי. כן, שזה. לא. לפחות הוא בזבז אולטי. שזה כבר טוב. כן. אוקיי. מה האלכס הזה עשה? כן. מה הוא חשב לעצמו? אין לי מושג. לא, אחי. טוב חבר'ה, נראה לי את השלב הזה אנחנו רוצים להפעיל. בכדור בראולר אני הולך להפעיל פיץ עם מלודי. בוא נראה, אולי אני יורד פה 2? לא, אבל אני מוריד להם הרבה עוד איזה לא. בוטים. טוב חבר'ה. נמשיך. נמשיך בכדור בראולר. אני אשים מלודי. אוקיי, בוא. אני אשים כדור בראולר, נמשיך. אני אולי אשים פרנק. שים רדי לני. אני מטורף עם אז פרנק. אם לא שמתם לייק וסאב, שימו לייק וסאב, כי היום אנחנו מעלים 3 סרטונים שזה מאוד הרבה. אנחנו ממש משקיעים על זה. אנחנו גם עורכים את רוב הסרטונים. ובוא נלך על הפוקו, לא הצליח לי. בוא פוקו, אני ארוג אותה פוקו שנייה. אני שחקן מטורף עם פרנק, חבר'ה, קטן. אנחנו מבקיעים. חבר'ה, W. חברים, אם עדיין לא שמתם סאב או לייק, אל תשכחו לשים. ומי שרוצה אותי או את לני בפרנד, תשלחו הבקשות פתוחות. תשלחו בקשות. אנחנו אחרי המשחק הזה נראה לכם את הברקוד שננצח פה כמובן. אני אשים מולטי והייפר וניצחנו. יאללה, כך. לא, אבל מורטיס טוב. טוב חבר'ה, זה המשחק. אמרתי שזה יותר טוב. כן, המשחק די קליל. וזה הברקוד שלי. אני אראה לכם את הברקוד שלי עכשיו. זה הברקוד שלי. אתם יכולים לעצור את הסרטון. והברקוד של לני זה, שנייה, אני לא מוצא את זה. תעשו כאן, תכתבו את זה. כאן, תראו. ב-ID. בהוספת ID. ואז תשלחו לי חברות, אני אאשר לכל מי שעוקב. אוקיי. ואם אתם רוצים שניצור מועדון, תכתבו לנו בתגובות, אנחנו נכניס אתכם. ניתן לכם אפילו אולי בחיר, סגן השיא. למי שעשים סאב ולייק כמובן. אז קדימה, אני חושב שאני אמשיך עם פרנק, או שאני אחליף לדיינמייק, ולני אני חושב שתחליף לווילו. מי שלא יודע, ווילו זו דמות ש... אם אתה עושה את האולטי שלך על בן אדם, אתה כאילו הופך אליו. אם אתה עם אולטי של וילו, אתה זורק להם את הכדור בראולר למישהו, שם עליו אולטי ודופק גול. אתה זורק ליריב שלך את הכדור, אתה זורק עליו את האולטי, ואז אם היריב קרוב לשער, אתה מפגיע לשער, וזה ייחשב כגול שלך. כרגע אנחנו במצב לא כזה טוב. כן, כי כמעט הרגו את כולם פה.
חוץ מהמייזי, אני לא כזה טוב עם דיינמייק, אני לא יודע איך העליתי אותו כזה. כי זה פשוט דמות כזאת קלילה לכם. כן. אני לא כזה טוב איתה, אבל אני סבבה. מייזי פה מפרקת אותם. זה נראה לי, יש לנו גול. יש לנו פה גול. יופי. חלי. ג'י. טוב חבר'ה, 1-0 לנו. 1-0 לנו. ומה אתם, תכתבו לנו בתגובות מה אתם רוצים שנעשה בפעם הבאה שנשחק ברולסטאר. או משחקים אחרים כמובן, או פורטנייט, או רובלוקס, או משחק אחר, איזה משחקים אתם אוהבים, תכתבו על GTA, איזה משחקים שאתם רוצים לעשה. ונביא לכם עוד תוכן. אם ללי הפגיע בזמן שדיברתי פה, וללי וואי. לא קרה כלום. יצא לי נדיר במיוחד, בוא נראה. האם זה יעלה להדיר, בוא נראה. אני אעשה ככה, ככה. חבר'ה, זה לא עובד. טוב. יש לי עוד אחד. רגע, בוא נעשה ככה. מקדיש לכל מי שעוקב ושם לייק. אוקיי. עוקבים הביאו לנו נדיר. אוקיי. W עוקבים. מדהים! חבר'ה, אם יוצא פה אגדי, כולם לייק וסם. יו. אגדי! חבר'ה, אגדי. אגדי! צ'אט, אח שלי הקטן בא אלינו. וואי, אגדי יצא לנו. אגדי, חכה. אנחנו עושים סרטון. אם יוצא לנו פה אולטרה, כולם חייבים להירשם לערוץ. יאללה. אולטרה. וגם אם לא תירשמו. אולטרה! אומייגאד. האם זה ישתכפל? לא, זה לא ישתכפל. לא. אולטרה. תצא לך דמות. אומייגאד. צ'אט, זה מטורף. זה סקין לברוק. לפחות סקין. ברוק הצהוב סופר ריינג'רס. זה מטורף. תודה רבה לכל הצ'אט ששם לייק וסאב. אנחנו ממש... תודה לכם. זה מטורף. אומייגאד. יאללה, אני אהיה רואו, חבר'ה. וקיבלתי פה סמל שחקן מטורף, יצא לנו אולטרה. יאללה חברים. אולטרה כדי שלי, בחיים. וואלה. בחיים לא יצא לי 2 יצא פעם אחת. 4 אולטרה. יצא לי פעמיים 2 אולטרה. שזה מטורף. כן. מי שיצא לו אולטרה שייתן לייק. ושיכתוב בתגובות אשטג אולטרה. 5 הראשונים שרושמים נראה לי אשטג. שאין תגובות חבר'ה. השתקנו נראה לי את התגובות. אנחנו לא יודעים איך מסדרים את זה. אנחנו נבדוק. כשנסדר נודיע לכם. כן. בואו נראה אם אני אנסה להציל פה. נראה לי שהצלתי חברים. לא. טוב, לין תעיף. טוב שלך. או שנראה לי לא. לא נורא. לא, אין סיכוי. צ'אט. אוקיי. עדיין המייק הזה נראה לי אחד הטובים. אומייגאד. אין לנו סיכוי פה. או שלני יעשה פה קלאץ' מטורף ויציל אותנו לכל המשחק? לא. בוא נראה אם זה היה שחקן טוב באמת עם דיינמייק. אין לי מושג. בוא נראה. אותו 1002. 1002 והוא 71,000 גבים. יפה. טוב, אני אשים דמות די טוב. יאללה, חבר'ה, זה יהיה נראה לי משחק אחרון לסרטון. בואו נוקאוט. נוקאוט, אוקיי, אני אשים שווילו. משחק אחרון לסרטון. אם אנחנו מנצחים פה, כולם חייבים להירשם לערוץ ולשים לייק. הם לא נראה לי כאלה טובים. כן. בוא נראה. בטוח אחד הלך לכאן, הנה, אני רואה פה נראה לי, הנה פירס פה. רואים שהוא פה. אני אעשה פה 1-1 נגדו. חברים. וואי, יש פירס מת. אני ממש טוב עם מילו. זה גם עם גריף, אני אוהב את גריף ואת פרנק. וגם עם דריל, אני מת על דריל. אין על דריל. הלך להם אפיאז, שזה טוב לנו. אוקיי, זאתי מתה.
אמז. לני, זה אתה מול הספייק, לא? לא, איי. לא, חברים. לא נורא. לא נורא. יאללה. לא נורא. בתקווה שנצא מפה בניצחון. כן. בואו נראה. טוב חברים, נראה לי שאנחנו הולכים להפסיק 100%. או נעשה אולי שלא. עוד שלב קצרצר. לא. בואו נעשה עוד שלב אחד. שים רדי אפ, לני. נראה לי ש... בא לי להחליף. אני... לא, אני אחליף. אני אחליף לפרנק. לא, פרנק לא טוב. אני אוהב. נדפוק פה דברים שלי. 15 גביעים מפרנק, זה לא מכובד. אני 1000. בלבלתי כנראה. הנה, אתה רואה יש לי יוקרה. יום הבריינריט שלכם. לני חורש על יוקרות. כולם בצ'אט אשטג לני חורש על יוקרות. חבר'ה, כולם היו עליו. יותם מאוד גרועים שלי. כן, די גרועים שלי, אבל בוא נראה אם במשחק הבא אני אהיה טוב. אם הוא מנצח, כולם לייק. יואו! וואו. אומייגד, אם הוא מנצח זה די מטורף. אוקיי, בוא נראה. לא. מה יהיה? אוקיי. נבדוק, אוקיי. לא מאמין. תגידו צ'אט, יש לו מוח? כנראה שאין לו מוח. רק זה די קליל לעלות לאלה. כן, זה די קל. זה דמות כזאת פשוטה, לשחק איתה. זאת הייתה הדמות הישנה שהעליתי ל1000. באותו זמן לא הייתי ביוטיוב. אחד מת. מנצחים. אמרתי לכם או לא? W בצ'אט, מנצחים. שיט. זה גרוע. וניצח. חבר'ה, אם הוא היה קורא אותנו, הייתי סומך. חבר'ה, אם אנחנו מתחילים פה, כולם חייבים להירשם לערוץ ולתת לייק. סבבה. אנג'לו מת. וואי, אני מת. שיט. בוא נסווה בלני, ואם הסטו הזה יעשה היפר באולטי, הוא בורח ופורץ. מה הוא עושה? לני, אם אתה מפסיד בזה, באמת אתה כזה גרוע, אוקיי. טוב חבר'ה, ניצחנו. וואלה, זה המשחק די. ואני חושב שזה הסרטון להיום. מקווה שנהניתם. ויאללה ביי.